ראיית היש לא אומרת להתעלם מקשיים, לא אומרת לשקר לגבי בעיות, לא אומרת לדחוף בעיות מתחת לשטיח ולהתעלם מהם ולהדחיק או לקבור את הראש בחול, ממש לא. היא אומרת להפנות מבט אל היש האמיתי, זה מעורר רגש חיובי, הרגש החיובי נותן אנרגיה, ועם האנרגיה הזאת אנחנו משתמשים כדי לעשות מה שצריך לעשות, כדי לפתור את מה שצריך לפתור.